שלנו, המשחק הפותח מפגיש שתי קבוצות צמרת, הצועדת בראש, מכבי נתניה, מתארחת אצל ביתר תל אביב שבמקום החמישי. צוות שידורי החוץ שלנו והשדר ניסים קיביטי היו היום במשחק המוקדם ברמת גן, מכבי נתניה בתלבושת צהובה, השופט רחמים דינאצ'י. פקר, רוני לוי, יחד עם קצב. ווייטה כעת, יגאל מנחם באגף השמאלי. כמובן אבן צור איתו, היה איתו. אבל קצב שם התערב, ועכשיו צמח. חלפון, זהו פקר. יגאל מנחם. גואטה. וקצב ישר אל חיים לוי. עכשיו פקר. יגאל מנחם, ותראו את אבן צור, הוא ממש לא מרפה ממנו, וגם מבצע עוד עבירה. גואטה. ציוני. עכשיו רוני לוי. האם הוא יגיע לכדור בזמן? לא, אבן צור יקדים אותו. עכשיו יגאל מנחם. תקווה. יגאל מנחם, גבאי, ושער! לא, השופט פוסל את השער הזה של גבאי, הכוון הניף את דגלו לנבדל הכוון, הנה הוא בצד ימין, ורחמים דינאצ'י נענה לו מיד. החלטה מהירה מאוד של הכוון, והשער הזה שנראה מצוין מכאן של רונן גבאי נפסל. מה היה נוגח? ניסן כהן אל אדרי. סיום נפלא אל ניסן כהן. עבר את ציוני, וכמעט שער. תגר, לא הצליח, מטווח של מה? סנטימטרים ממש מן הקו. התקפה מצוינת של ביתר תל אביב. כשהכדור הגיע מן האגף השמאלי מניסן כהן. תגר, הושיט רגל, והכדור יצא לחוץ. טיקו! טיקו! כדור אצל תקווה. יפה, יגאל מנחם, אין נבדל, זה יכול להיות שער, לא! יגאל מנחם, במקום לבעוט בעצמו, החליט למסור לאחור אל תקווה. והכדור הורחק. גואטה נגח, עכשיו תקווה, משתחרר מאמר. שאלה טובה על גבאי, זה יכול להיות שער? לא! התקפה יפה מאוד שהחלה אצל תקווה. קצב ניסה להרחיק, הכדור בכל זאת הגיע אל גבאי, בעיטה מהירה ברגל שמאל. כדור מטר. מן העמוד השמאלי. אדרי עולה. ניסים כהן שמאלה אל ניסן כהן. יש שם הרבה חולצות לבנות. ובעיטה חזקה מאוד של אדרי במין האוויר. ניסיון מצוין של יוסי אדרי. אבל עדיין 0-0. כך גם הסתיים משחק מאכזב מאוד בין שתי קבוצות הצמרת, שרגע השיא שלו היה גם רגע של מחלוקת. פסילת שערו של רונן גבאי בדקה ה-30. עכשיו יגאל מנחם. תקווה. יגאל מנחם. גבאי! ושער! לא, השופט פוסל את השער הזה של גבאי. הכוון הניף את דגלו לנבדל הכוון, הנה הוא בצד ימין, ו... רחמים דינאצ'י נענה לו מיד. לנו נראה כי הרמת הדגל לנבדל הייתה החלטה שגויה של הכוון יעקב שמש ובעטייה פסילה שגויה של השער. הנה רגע המסירה של יגאל מנחם, וזה הרגע הקובע. גבאי בבירור אינו בנבדל, רואים את צמח לפניו. הכדור נמסר אחר כך קדימה, גבאי בא מאחור לנעוץ את הכדור ברשת, ומכבי נתניה יכולה בצדק לראות עצמה מקופחת.